בוקר טוב, שעה 11 בבוקר, אנחנו יוצאים לדרך, בערך שעה נסיעה, 38 קילומטר. הצילום פה, אני אוסיף, וזהו, בואו נתחיל. הגענו בדרך, ובטעות שמתי לוקציה לא נכונה, והגענו לקמפינג פה בסביב, 3 קילומטר מהנקודה שציפינו, אבל אני לא מתבאס, כי המקום הוא ממש יפה, אז בואו תראו. אפשר להגיע לפה עם רכב, זה קמפינג, אז לא יקר, סך הכל 30 קרונה ליום, שזה יורו וקצת. אני חושב שזה שווה ביותר, ככה מנגל, בירות, מסחוד וליהנות. חברים, אחרי שקצת הלכנו לאיבוד, אנחנו הגענו לקמפינג לפני זה. למה? כי אני אבל, ואני שמתי לוקציה לא טובה, אבל סוף סוף הגענו, זה הזמק שדיברנו עליו. אנחנו נעשה פה טיול בפנים, גם טיול בחוץ, יש פה גם יער סבבה, אז תישארו איתנו. חברים, הנוף פה מהמם. אנחנו מתחילים לעלות, שלב שלב, לפה למעלה, יש פה גם איזה תיקונים. ועוד מעט אנחנו נגיע. זהו חברים, הגענו לפה בפנים. יש פה גינה כזאת. קנינו גם כרטיסים לבפנים. אנחנו גם נבדוק, נסתכל הכל, ולא נשכח לאכול בסוף. לצ'כים יש פה קטע כזה, הם מציירים על האבנים, ומשאירים אותם. עולים למעלה לטירה. הכניסה עלתה לנו 280 קרון, זה בערך 10 יורו לשתי נפשות. מרגיש את עצמי באיזה משחק מחשב מימי הביניים. הגענו עוד למעלה. הנוף הוא מהמם חברים, לא יותר מדי חם. מספיק חם את האמת, אבל לא עד כדי כך שמזיעים. וזהו, תבואו לבקר. צעד אחר צעד, צעד אחר צעד. נעלה למעלה, ננפח רגליים טוסיק. וואו, אני מרגיש כמו מלך. תסתכלו איזה תמונה. וואו, כועס. המעברים פה אקסטרה קצרים. הטוסיק שלי בקושי עובר כאן, חברים, אז אם אתם במשקל עודף, עדיף שלא תגיעו לפה. כפי שנראה, אנחנו הגענו פה לטופ. הגובה, אין לי מושג מה הגובה פה, נראה לי איזה 70-80 מטר. האוויר פה הוא צח. חבל על הזמן, חברים. חוזר ואומר, חברים, תמיד יוצאים לטייל, נעליים סגורות. חברים, את זה תסבירו לי, אני לא מבין. למה יש פה דלת? איך? למה? ממש מעבר לפינה, פה, הנה היינו כאן. ישר יש בר קוקטיילים, קפה.
אז אתם אף פעם לא תישארו בשעמום. תמיד יהיה מה לעשות. וככה שתראו איך נראה הכרטיס. מהמם. וואו. תשמע. כן. הגענו לאיזה חדר. פה כנראה היו העבדים. תראו איזה דלת קטנה, אין לי מושג מה זה אפילו. חלון קטנטן. בטח מפה הם נושמים אוויר. וואו, אבל איזה אוויר. חבל על הזמן. גם יש פה איזה תערוכה בתוך חדר. ריטה מרים בדוק יהודייה. אין לי כוח לקרוא עליה. סתם פשוט תסתכלו. צלמת. סבבה, צלמת. וואלה, בא לי להתלונן. קניתי זה כמו אייקוס, אבל של קמר. הכל טוב ויפה, עובד מצוין, אבל נתקע לי פה חצי מהסיגריה בפנים. לא יודע אם אפשר לראות את זה. ואי אפשר להוציא אותה בלי פינצט. וזהו, כל הטיול עכשיו בלי לעשן. ולגבי תכנון טיולים, איך אני עכשיו מתכנן טיולים? אני נכנס פשוט לצ'אט GPT, אני אומר. תתכנן לי טיול של נגיד 5 שעות, 6 שעות, לא רחוק במצב שלי מפראג, ברכב. הוא בא מתכנן, רושם לפי שעות, מה, איפה, מתי יציאה, מתי עוצרים, איפה אוכלים. וכו', סופר נוח. אז אני ממליץ לכם, פעם הבאה, אפילו שאתם מגיעים לחו"ל לאיזשהו מקום חדש, תשתמשו בצ'אט GPT, כלי מדהים. תסתכלו איזה יופי פה. פשוט חתכנו קצת מהשביל הראשי, מהכביש הראשי, סתם חתכנו ימינה, תסתכלו איזה יופי. שקט, טבע, שלווה. איזה מתוק זה. חברים, אם תשאלו למה אני כל הזמן מצונן, אז זה בגלל שאני שותה בירה קרה, חבר. זאת התופעת לוואי העיקרית, מבירה קרה צ'כית, כל השאר רק חיובי. בעיקרון זאת חתיכת גבינה על גריל, נקרא קרמלין, קצת תפוחי אדמה וסלטק, אז בתאבון לנו. טוב חברים, בואו נסכם, טירת קשיבוקלט, כשעה נסיעה מפראג ברכב, תחבורה ציבורית זה ייקח קצת יותר, טבע, טירה מן הסתם, אנחנו עוד לא עברנו כמה מקומות, יש שם טיול בטבע מאוד נחמד עם מים, זה יכול להיות שנעשה פעם הבאה, אבל הפעם זה מספיק. אז בואו תישארו איתנו, תעקבו, לייקים, ועוד מעט נוציא עוד סרטון. יאללה ביי.